על הכיפק. טוב, אז אנחנו רוצים להציג את הגאדג'ט שלנו במבט של איזשהו use case. כלומר, לצורך העניין, חלק מהאנשים כאן בחדר התחתנו בשבוע שעבר. תודה. ואני רוצה להציג את המצב... כן, את המצב של מישהו שעכשיו צריך לעשות הרבה מאוד סידורים בין הרבה אנשים. הגאדג'ט שלנו נועד בסופו של דבר הוא איזשהו אמצעי תקשורת. על רגל אחת, תכף תבינו מה בדיוק, זה איזשהו שילוב בין פורום לצ'אט, לאינסטנט מסג'ינג, זה משהו בין לבין לבין. אז מה שאני עכשיו עשיתי, אני התחברתי בפעם הראשונה, יונתן וואן, שזה כמעט אני, כמעט תמונה שלי לפני איזה 5 שנים, התחבר לחדר, ודבר ראשון הוא מקבל את ההודעה, שלום, פתחנו לך חדר, השם של החדר, אתה יכול להזמין אנשים. יכול להזמין אנשים לחדר. טוב, אז מה שאתה עושה דבר ראשון כשאתה נכנס לחדר, כמו כל מי שנכנס לגאדג'ט, הסתכלנו בלוגים פשוט, שלום, טסט, זה סוג הדברים שבדרך כלל אנשים כותבים, מתחילים לשחק באפליקציה, לראות. כמו שאתם רואים, אני כותב הודעות, הן נוספות, אני יכול, כל הודעה שלי עצמי, אני יכול למחוק אותה. באמת רוצה, אז היא תיעלם. עכשיו אחרי 2 דקות ששיחקתי והבנתי שבאמת יש כאן משהו, אני אנסה להזמין מישהו לחדר הזה. בוא ניקח את יונתן, אז הנה, בגלל שיונתן, שזה לצורך העניין, אשתי לעתיד, או אשתי בהווה כבר, יש כאן גם את התמונה שלה, פשוט לא רואים את זה על המצג, אני יכול לבחור אותה. עכשיו, בגלל שהגאדג'ט הזה הוא עובד מעל קונטיינר שלא נותן אפשרות לשלוח מסג'ס, באורקוט הוא פשוט היה שולח מסג'. אני רוצה להזמין את אשתי לחדר, אז אני צריך לשלוח לה מייל. ואני יכול לבחור את יונתן, זה לוקח עכשיו את האוטו-סג'סט מתוך הרשימת קונטקטים שלי בג'ימייל. מתחבר בעזרת הגוגל קונטקט API ולוקח את את האימייל. ככה אנחנו התגברנו על המצב שבו אין לנו דרך להשיג את האימייל. כי הקונטיינר לא מחזיק את המידע הזה, אלא אם אתה מרשה לו באופן אקספליסיטלי, מה שאף אחד לא עושה. אז למה התיבה הזאת לא הייתה התיבה הזאת? איזה? אתה מוותר לגמרי על התיבה הראשונה. לא, לא, לא. באורקוט זה עובד. באורקוט זה עובד. זה... שם אתה פשוט אומר, אני שולח לך כמו בפייסבוק, מסג'. וחוץ מזה, אין לנו דרך גם כן לקשר בין האימייל לבן אדם. אנחנו מזמינים אנטיטי מתוך ה-open social. אתה מזמין קונטקט. ואימייל זה משהו אחר. זה שניים דברים שאין ביניהם שום קשר. דבר על זה אופן. אם תמצא, אני לא ראיתי אף אחד שהצליח לעשות את זה. אוקיי, יוזר יונתן גראבר has been invited to the room. בינתיים, נלך ליונתן גראבר, נפתח את המייל שלו. מוכן לי בחשב שלי, אבל נאלץ לעכב אתכם עוד שנייה. פעם, יונתן גראבר. 5 שניות. או, יונתן גראבר קיבל הודעה. אתה מוזמן לחדר, יונתן וואן. נתתי הודעה. Dear Jonathan Graber, you are invited to the חדר, if you don't have the gadget running, אני יכול גם להתקין את הגאדג'ט אחר בקליק אחד מההודעה, מאוד חשוב בשביל הווירליות של הגאדג'ט, אבל אני כבר כן התקנתי, אז יש לי את הגאדג'ט הזה כאן, בואו נעשה אותו טיפה יותר גדול. אוקיי, עכשיו אנחנו כאן במסך, יונתן גראבר כבר רשום לגאדג'ט ומכיר אותו ויש לו חדרים והוא שיחק בו הרבה. אז... זה הפיצ'ר, כל ההודעות שהבן אדם מקבל. בדיוק, זה הפיצ'ר שעבדנו עליו דווקא די הרבה והוא לא כל כך טריוויאלי, שבו אני מקבל סוג של סיכום של כל מה שמישהו אמר בחדר שאני בו נמצא. אז כאן אני רואה שיש הודעה מיונתן וואן, בחדר יונתן וואן, שאני הוזמנתי לחדר. נלחץ על החדר, ואופה, נפתח לי הגאדג'ט, עכשיו אני יכול להתחיל לשוחח עם יונתן, עם אשתי. היי. היי.
מוסף אוטומטי. אנחנו עכשיו יכולים להתחיל להתקשקש, אבל אנחנו קצרים בזמן. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לייצר חדר חדש. יש לי כאן את האופציה האינטואיטיבית שנקראת פלוס, לוחץ עליה, אני מקבל כאן הודעה. עכשיו, הטאבים האלה זה הטאבים של ה-Open, של ה-Gadget API. האפשרות לעשות את זה מעל הטאבים האלה זה היה פשוט אביוז שעשינו לטאבים. הרבה דברים שם. כמעט האק. אוקיי, okay, נוצר Bad Wedding Songs, נזמין שוב פעם את יונתן. עכשיו יונתן, ילך. עכשיו הרעיון הוא שאני ואשתי רוצים לדון בשירי חתונה שאנחנו רוצים להוסיף. אז בואו נוסיף שירים. אייל גולן. נוסף כאן הודעה, במקביל כאן מיד זה מתעדכן. מה שקורה מאחורי הקלעים, הגאדג'ט מבצע שאילתה כל 5-10 שניות פחות או יותר לשרת לבדוק האם יש הודעה חדשה בחדר שעכשיו פתוח. מקבל תשובה בינארית, כן או לא. במידה ויש עדכון אז הוא כבר מביא את שאר האינפורמציה. ככה אנחנו מקבלים משהו שהוא ממש מיידי, כמעט אינסטנט מסג'ינג. צד אחד, מצד שני הוא לא נראה שהוא מעמיס מדי על השרת. נוסיף כאן עוד אחד רק לצורך ההדגמה. שרת חדד, מקודשת. תודה. זה ברוח החתונה. יפה. אז יש לנו כבר שני שירים להכריע ביניהם. אז בגלל שיש לנו שני שירים שאנחנו עכשיו, אני ואשתי כמעט מתגרשים בגלל זה, חס וחלילה, נוסיף סקר כדי להכריע. איזה... Which song is worse? מקודשת. יש לנו עד 5 אפשרויות. אומרים כל אחד מקודשת או... אייל גולן, אני אפילו לא יודע איזה שיר זה. Enter. ויש לנו סקר. עכשיו יש לשנינו סקר. מתווסף. לצורך העניין עכשיו אני החליט שמקודשת הוא הרבה יותר מזעזע מאייל גולן. אופה, קיבלתי תוצאות הסקר. רגע 1-0. נחזור לאשתי, שתחיה. לי עדיין מקבלת את הסקר הזה. אחרי שהיא תחליט שאייל גולן הוא הנורא בין מכל, אנחנו מקבלים כאן אחד אחד, הסקיילינג כאן הוא איפס את זה. זה המקרן. לא, זה סקיילינג. יש כאן 1-2, זה לא נורא. בכל מקרה יש כאן סקר שמקבל ממש את הסטטיסטיקה ועל כל תוצאה זה מתעדכן. עוד משהו שדווקא את זה אצלי, יש לנו את הפיד. עכשיו הפיד שלנו מכיל כמות, זה היוזר שאני פיתחתי בעזרתו. יש שם כמות עצומה של הודעות וחדרים. אני קשה מאוד לראות, אתם רואים אבל שהסקרולר הזה הוא לא מגיע ממש הרבה. יש כאן 10 הודעות. אבל אם אנחנו נגלול עד הסוף, אופה, קשה לראות, אבל כל פעם שאני גולל עד הסוף, מקבל עוד הודעות. מה שנקרא scroll to infinity. ככה אנחנו, וזה עובד בכל חדר וחדר. כל חדר וחדר אפשר ככה לגלול עד תחילת החדר. טוב, אני אקצר, היה לנו עוד רעיון. טוב, יש לנו גם חדר של, אפשר לקבל סטטיסטיקות על החדר. לצורך העניין לראות שבחדר הזה, שזה חדר פיתוח, רן סגל שלח 17 הודעות ויונתן שלח 7. בשרת, אגב, הנושא הזה הוא מפותח הרבה יותר, אנחנו פשוט לא הגענו לממש את זה לקליינט. להציג ספירת מילים וחיפוש במילים וחיפוש בהודעות, זה הכל כבר כתוב. נאלצנו להשאיר את זה בחוץ, כי לא יכולנו לממש את זה כמו שצריך. חלק מהחדרים, עוד פיצ'ר שאני רוצה כבר לזרוק כאן על הדרך, אני יכול למחוק.
זה רק את החדרים שאני יצרתי, חדר שאני לא יצרתי, אני לא יכול למחוק. ודבר אחרון, שזו אולי המוטיבציה העיקרית של הסיפור הזה, עכשיו ניקח את היוזר השלישי, שזאת אמא שלי שתחיה, שגם כן באה לחדר, כדי לראות מה קורה כאן. רק נזמין גם אותה לחדר של בית וודינגסון. עכשיו עכשיו היא הוזמנה לחדר הזה, ועכשיו היא גם יכולה לראות את כל ההיסטוריה של מה שעשינו בחדר. כלומר, היא כבר נהייתה שותפה פרואקטיבית לכל הדיון וכל ה... זה נותן לנו את האפקט של הפורום, בניגוד לצ'אט של הגאדג'ט. טוב, יש לנו גם מצגת שהיא מאוד יפה, אבל בגדול הטכנולוגיות שהשתמשנו בהן, השתמשנו בגוגל ויזואליזיישן, כמו שראיתם, בגוגל אופן סושיאל בשביל לקבל את החדרים, גוגל קונטקט API בשביל לקבל אימיילים, לשלוח אותם, אנחנו השתמשנו בג'קווירי בשביל הגרפיקות, עשינו אביוז מאוד מסיבי על הטאבים בשביל הפיצ'ר הזה שמאוד התעקשנו עליו. וגם ה-X'ים, אפשרות לסגור טאבים בעזרת X מתוך הטאב, לא דברים טריוויאליים בכלל. השתמשנו ב-API ליוטיוב, ועוד הרבה דברים, אני כבר לא לגמרי זוכר, הכל כתוב במסמך שלנו, יש לנו מסמך API שבעזרתו אנחנו חילקנו את העבודה. העבודה התחלקה בין הצוות של השרת לצוות של הגאדג'ט עצמו בצורה נפרדת לחלוטין. היה לנו מסמך אחד שאנחנו החזקנו אותו בגוגל, גוגל דוקימנטס, כ-shared document, פשוט עדכנו אותו, וככה יכלנו לעבוד בצורה אסיכרונית לחלוטין, וזה מאוד שיפר את העבודה שלנו, כי הצוות של השרת התקדם הרבה יותר מהר מהצוות של הלוח, ויש שלום, כן. אתם במילואים בשביל חברה בפעלו? לא, היה לנו בעיות תש אחרות. נמשיך לטפל את זה לנצח. תשובה לא, אנחנו... סופית. כן, סופית. אני לא זוכר שביקשנו עליך. תשובה סופית. נתנו זה... אנחנו עמדנו במה שהצבנו לעצמנו. הגאדג'ט היה נראה הרבה פחות טוב בפעם הקודמת, מישהו זוכר. וזהו, תודה רבה עליהם.